אוקיי, אז קודם כל תודה על ההזמנה, ותודה לכל מי ששרד את היום הארוך ועתיר המידע הזה. אנחנו נדבר על עומס קוגניטיבי ומה הוא עושה לבני אדם בשלב אולי קצת יותר מאוחר. יופי. אוקיי, אז אני רוצה לדבר קצת לא רק על BTB, שזה המיזם הספציפי שאני מעורב בו, אלא על עולם ה-P2P באופן כללי, בשני הקשרים. ראשית, נשאלה, הדוגמה של P2P עלתה החל מהבוקר, כאשר נדב שמש דיבר על זה בתור ההצלחה הגדולה של משרד האוצר ואיך הרגולציה הולכת לקראת הפינטק וכולי וכולי. זה גם אחד מהיישומים של הפינטק שבאמת התפתחו גם בארץ וגם בעולם, ואפשר לדבר על יישומים מעשיים, כמו חלק מהאחרים שדיברו עליהם גם קודם. אבל ספציפית שאלו אותי לגבי הקשר או האינטראקציה בין העולם ה-P2P לבין עולם הבנקאות המסורתית. ועד כמה באמת עולם ה-P2P יחליף או יזיז או יעשה disruption לעולם של בנקאות מסורתית. עכשיו, מכיוון שאני קצת יותר זהיר בהצהרות שלי, אני רוצה לדבר בעצם על השאלה של עד כמה מדובר במוצר מתחרה ועד כמה מדובר במוצר משלים, ואני מקווה לשכנע אתכם שמדובר קצת בשניהם. אז קודם כל ברמה הכללית, B2B, Be the Bank, מדובר בפלטפורמה שעובדת בארץ, מה שנקרא over the counter, כבר 4 שנים פעיל. אנחנו מתעסקים בהלוואות שהן הלוואות חברתיות, אך ורק לעסקים קטנים, כלומר אנחנו נותנים הלוואות לעסקים קטנים מתוך כסף שבא מתוך הציבור בכללותו. במובן הזה זה דומה ל-P2P גם אחרים, שמהווים מתווכים בין רבים מן הציבור ששמים כסף לבין רבים שבאים לחפש הלוואות, אבל אצלנו הנישה היא מאוד מאוד ממוקדת, מאוד מאוד ספציפית, רק הלוואות עסקיות לעסקים קטנים, רק הלוואות לפיתוח עסקי, וזה בא מתוך אידיאולוגיה מסוימת, גם אידיאולוגיה תקראו לה מקצועית, וגם כללית. זה לא במקרה שבחרנו להתמקד בעסקים קטנים, מכיוון שלתפיסתנו, לא רק לתפיסתנו, עסקים קטנים זה הסקטור שמקבל את השירות, איך נאמר בעדינות, הפחות טוב מהמערכת הבנקאית. אני יודע שפופולרי כאן היום להתלונן על בנקים באופן כללי, אבל בתור מי שמסתובב בעולמות של עסקים קטנים, אז התלונות שם הן גבוהות, הן גדולות והן חוזרות על עצמן. ורצינו להתמקד בנושא הזה גם כי מדובר בתעשייה שהיא לא רק צומחת, אלא תרומתה לצמיחה בישראל מאוד מאוד גדולה. אז יש פה שילוב של העולם הפיננסי שאני אדבר עליו, גם עם איזושהי תפיסה אישית. אז כך, טיפה רקע בשתי דקות, מכיוון שגם כך אני חושב שכולנו עייפים ועמוסי מידע. אז עולם ה-P2P מדבר על כמה עולמות במקביל, שבתוכם שיטות שונות להעברה של כסף מרבים בצד אחד לרבים בצד שני, כאשר באמצע יש פלטפורמה שמתווכת. מקובל לחלק את העולם הזה לארבעה סגמנטים שונים, כאשר חלק זו תרומה, אנשים שאומרים, קח קצת כסף, תעשה עם זה משהו טוב. חלק עושים את זה תמורת איזשהו תגמול ולו קטן, קח קצת כסף, תעשה מזה דיסק, תכתוב ספר, שלח לי אחר כך את הספר חתום. לא באמת מצפים לאיזשהו החזר, אלא מצפים לאיזושהי השתתפות, ושני עולמות שהם באמת מוטי רווח. האחד שהוא מוטי הון, וזה השקעה באקוויטי, והאחד שהוא מוטי חוב, השקעה בדט. אנחנו מתעסקים אך ורק בהשקעה בחוב, רק בהשקעות עסקיות, כפי שאמרתי קודם. מה שכן צריך לקחת בחשבון, הוא שעבור עולם המשקיעים ועבור המתעניינים ב-P2P באופן כללי ובעולם שלנו באופן ספציפי, מדובר בדרך כלל בשילוב. כלומר, אנשים כן רוצים בעיקר תשואה על כספם. הם רוצים הגנה על כספם, והם רוצים תשואה על כספם, מעבר למה שהבנקים נותנים היום, בוודאי בישראל. אבל הם רוצים לעשות את זה עם איזושהי תחושה שהם תורמים לתעשייה או לתחום או ללווה שעושה עם זה משהו טוב. ולכן ההתמקדות בעסקים קטנים נותנת מזה. אבל שלא נטעה,
לא מדובר בתרומה. אנשים מחפשים רווח על ההשקעה שלהם, ומעל ומעבר לזה, הם מחפשים ביטחון בהשקעה שלהם. ולכן אנחנו קודם כל חברה פיננסית, עם כל הרצון להיות אידיאולוג, ואני חושב שאני קצת, זה לא במקום וזה לא מחליף את העובדה שמשקיעים מחפשים ביטחון דבר ראשון, רווח דבר שני, ומשווים את זה להשקעות אלטרנטיביות. אז אנחנו מחפשים לעשות משהו טוב בתוך העולם הזה. יש רצון באלטרנטיבה לבנקים, אנחנו לא מהווים אלטרנטיבה לבנקים, אנחנו מהווים אלטרנטיבה לפעילות מאוד ספציפית שבנקים עושים, במובן הזה אנחנו מהווים בהם מתחרים, אבל כפי שאני אראה, אנחנו גם נסמכים על פעילות בנקאית, ונכון להיום בישראל אין אפשרות לעשות עולם של P2P בלי להישען על המערכת הבנקאית, לטוב ולרע. מה שכן, אנחנו יכולים לראות שהתרומה לבנקאית, ביזור התעשייה הכלכלית לתחרות בריכוזיות הבנקאית, לא רק שהיא תרומה, אני מקווה, משמעותית, אלא שהיא המניע העיקרי לתהליך של רגולציה שקרה וממשיך לקרות, ואני אדבר קצת על הציפיות של הרגולטורים מאיתנו בהקשר הזה. אז קודם כל, פינטק באופן כללי מדובר בדרך כלל, והסבירו את זה לפניי טוב מאוד, מדובר בדרך כלל במוצרים שנכנסים בתוך המערכות הפיננסיות הקיימות, בנקאיות וחוץ בנקאיות, שמהוות בעצם סוג של מתווך. אנחנו עושים תיווך מאוד ספציפי, אבל אנחנו נסמכים על פעילות ועל טכנולוגיה שגם מתווכת בינינו, אז אני מפריד את זה לכמה רמות שונות. דבר ראשון, הפלטפורמה, במקרה שלי BTB, אבל כמובן יש פלטפורמות אחרות, טובות גם כן, אז חשיבות הפלטפורמה. קודם כל, כדי שבן אדם יהיה מוכן לקחת כסף, להוציא מהבנק ולהעביר לאיזושהי פלטפורמה שעם כל הכבוד לאנשים שמעורבים בה, הוא לא מכיר, הוא לא יודע, היא חדשה, הוא רוצה לדעת שמדובר במקום שהכסף שלו בטוח, ולכן אמון הציבור זה הדבר הראשון במעלה שצריך לייצר. כל מי שמכיר את הנושא של שוקי רשת יודע שהבעיה בדברים האלה היא בעיקר בתחילת הדרך. אתה צריך להתחיל מאפס ולהראות לא רק שאתה יודע לייצר תשואה כמו שאתה מבטיח, אלא שאתה באמת אמין. ואין דרך להתחרות בפירמות ותיקות ובעלות מוניטין, כפי שנאמר קודם, אפילו במקרה של פפר, שהוא חלק מקבוצת לאומי, עדיין מדובר עבור הרבה אנשים במשהו חדש ושונה, שלא לדבר על חברה אחרת שבאה והיא לא בנק. אז יש פה הרבה מול מה לעבוד והרבה מה להוכיח. אני מקווה שאנחנו עושים עבודה לא רעה בהקשר הזה. הפלטפורמה מעבר להיות אמינה צריכה לתפקד. והדבר הראשון במעלה בעולם של תיווך בהלוואות הוא לסנן את הלווים, ואני יכול לומר שב-BTB, שאני יכול לדבר מבפנים, העבודה העיקרית, הראשונה, המשמעותית ביותר וגם היקרה ביותר מבחינתנו, היא העבודה של חיתום, סינון, אנליזה ללווים. אנחנו צריכים להראות שכל אחד מהלווים שעובר את האנליזה שלנו, הוא גם לווה שיחזיר את הכסף עם הריבית שהוא התחייב אליה. לאחר מכן יש את שאלת הפיזור. ופיזור בעולם ה-P2P הוא קשה, הוא משמעותי, והוא התשומה העיקרית מבחינת העבודה. כלומר, בא בן אדם, מעביר 100 שקלים ל-BTB, BTB לוקחת את 100 שקלים, שמה לצורך העניין, הוא מעביר לחשבון נאמנות, הנאמנות מפוקחת על ידי חברת נאמנות, על שולר שחם במקרה שלנו, עושים את הכל בצורה שקופה ואמינה, אבל ה-100 שקלים שלו צריכים להיות מועברים עכשיו ל-100 לווים שונים. הפיזור אצלנו הוא מלא, קרי כל מי ששם כסף בתוך הפלטפורמה, הכסף שלו מועבר לכל הלווים שעכשיו לבריאות, שעכשיו מחכים לקבלת הלוואה, וכל מי ששם סכום כלשהו ימצא את הכסף שלו מפוזר בין מאות לווים שונים. עכשיו, זה רעיון טוב, כל מי שמכיר את הנושא של פיזור סיכונים, זה עובד טוב, אבל זו עבודה מאוד מאוד משמעותית, שבתוכה גם הטכנולוגיה משחקת תפקיד מאוד משמעותי, ולכן למרות שרואים אותנו כחלק מעולם הפינטק, ואני חושב שאנחנו כן, אנחנו גם מפתחים דברים משלנו, אנחנו גם נסמכים מאוד על עבודת פינטק של חברות אחרות, מכיוון שאנחנו צריכים לעשות פה עבודה שהיא לא פשוטה.
מעבר לטיפול בפיזור, אנחנו כמובן צריכים לטפל במניעה של דיפולט של לווים, מעקב אחר אופציה של דיפולט, ובמקרה של דיפולט, אנחנו חייבים גם ללכת ולגבות את הכסף עבור המלווים שלנו. בסופו של דבר, אנחנו מנהלים כסף של אנשים אחרים, אנחנו נאמנים, אנחנו חייבים בחובות אמון לאנשים האחרים האלה, ואנחנו מבטיחים להם לא רק מינימום סיכון, אלא אנחנו מבטיחים להם שירות מלא. כלומר, אנחנו צריכים ללכת ולגבות עבורם את הכסף, וכל הלוואה שאנחנו נותנים, ואנחנו נותנים הלוואות בין 100,000 שקלים למיליון שקלים לכל עסק לווה, אבל כל אחת מההלוואות האלה היא בת 3, 4, 5 או 6 שנים בהחזרים חודשיים. כלומר, כל מפקיד רואה בכל חודש בדיוק איזה מעסקים החזיר בדיוק בזמן, ואם יש מישהו שלא החזיר בדיוק בזמן, אז תוך יום או יומיים אנחנו נשמע מהמלווה לשאול, רגע, מה קורה עם הלווה הזה, איך אתם מטפלים בו, יש לנו רשימה שלמה של מנגנונים, אני לא אלאה אתכם בהם, אבל האחריות היא עלינו לטפל ולטפל מיד. מעבר לזה, כל מלווה רוצה להיות מסוגל למשוך את כספו. עכשיו, אנחנו נתנו הלוואה לעסק לשש שנים לצורך העניין, העסק מחזיר בהחזרים חודשיים, הפקיד לצורך העניין 72 צ'קים מראש, אחד לכל חודש, ואנחנו גובים את הצ'קים מדי חודש בחודשו. אבל עדי אייל, ששם 100 שקלים ב-BTB, רוצה את הכסף מחר, או חלק מהכסף מחר. הוא רוצה להיות מסוגל להיכנס לאתר האישי, להגיד, אני רוצה עכשיו למשוך 50 שקלים או 50,000 שקלים, ולקבל את הכסף, אם לא היום אז מחר, ואם לא מחר אז מחרתיים. אבל יותר מאשר יום יומיים הוא לא רוצה לחכות, ולכן הפלטפורמה צריכה מעבר לעבוד עם הכסף ולפזר על הכסף ולפקח ולהגן, היא צריכה להיות מסוגלת להנזיל בכל רגע. וגם זה דורש עבודה משמעותית, וזה אכן קורה. כלומר, אנשים מושכים באופן טבעי, חלק לוקחים את הכסף חזרה כי הם רוצים אותו לאיזשהו שימוש, חלק לוקחים חלק מהכסף, ואחר כמה זמן חוזרים, הם רוצים להיות מסוגלים לקבל את כספם, הטיפול בהנזלה הוא טיפול משמעותי מבחינה טכנולוגית, אנחנו עושים אותו ובדרך כלל מדובר אם לא באותו יום, תוך מספר קטן של ימי עסקים. אז במקרה של לווים בפיגור יש לנו כמה מנגנונים שאנחנו מטפלים, אני לא אפרט את כולם, אבל באופן עקרוני אנחנו עוקבים אחר זה ברמה המיידית. הרוב הגדול של הפיגורים נפטר תוך ימים ספורים, כלומר זה טעויות טכניות כאלה ואחרות. יש לנו ערבות אישית של בעל העסק, יש לנו ערב חיצוני נוסף, יש לנו שטר חוב, יש לנו צ'קים, וכמובן אם צריך ועוברים את כל המנגנונים, אנחנו גם מפעילים הליכים משפטיים. בכל מקרה אנחנו עוקבים אחר כל אחד מהלווים האלה, מטפלים בכל אחד מהדיפולטים, וכמו שאני רואה, אנחנו עושים את זה בהצלחה. המעט דיפולטים שלוקחים יותר זמן לטפל, יש לנו גם מנגנון שמגשר בשביל המלווים, אנחנו קוראים לו פיקדון ערבות הדדית, שזה אומר בעצם, המלווה שם אחוז אחד מהכסף שלו מראש בתוך פיקדון כזה, שאם לווה לא מחזיר, המלווה עדיין מקבל את הכסף שלו חזרה מדי חודש בחודשו, בדיוק כפי שתוכנן, מתוך הפיקדון. כשאנחנו מצליחים לגבות מהלווה, הכסף נכנס חזרה לפיקדון, ולכן הפיקדון מצליח להחזיק את עצמו לאורך זמן. עכשיו למערכת הבנקאית. כפי שאמרתי, יש פה יחסים שהם קצת מורכבים. מי שעקב קצת אחר תהליך החקיקה שהיה בעניין, ראה את הכעס הגדול שהיה בוועדת הרפורמות של הרגולטורים השונים ושל המחוקקים על המערכת הבנקאית. הם, איך נאמר זאת בעדינות, לאו דווקא עושים לנו את החיים קלים. חלק מסיבות שאפשר להבין, חלק מסיבות שקצת יותר קשות להגן עליהם, אבל יש להם את השיקולים שלהם. עדיין המערכת הבנקאית היא חלק משמעותי מאיך שאנחנו עובדים. כל העברת כספים ל-BTB ודרך BTB עוברת דרך חשבון בנק באחד מהבנקים המסחריים הגדולים. חשבונות הנאמנות של BTB נמצאות בבנקים הגדולים. אם מישהו מכם רוצה להעביר כסף דרכנו, זה יבוא מחשבון בנק שלכם לחשבון נאמנות שלנו, לחשבון בנק של לווה, שנותן צ'קים, שחוזר אחר כך לחשבון נאמנות וחוזר לחשבון הבנק שלכם, הכל דרך הבנקים המסחריים. בלי בנקים אנחנו לא מסוגלים לעבוד. עכשיו, הבנקים הם יותר מזה, הם לא רק מעבירי הכספים, לצורך העניין. אם מובייל פיי, שדיברו עליו לא מעט פה בהקשרים שונים, יהפוך להיות לעובדה קיימת ועובדת בצורה מלאה בישראל, אנחנו לא חייבים את הבנקים בתור מנהלי חשבונות. אנחנו יכולים לעשות את זה במובייל או בדרך אחרת. אבל בישראל לבנקים גם יש את המידע על הלווים. כל לווה שבא לבקש מאיתנו הלוואה, צריך מעבר להביא את כל הדוחות החשבוניים סקורים אחורה שלוש שנים, שנוכל לבדוק ניירות מרואי חשבון וכולי, אנחנו רוצים לראות את דפי החשבון שלו.
גם האישיים וגם העסקיים. זה המידע שלנו. ולכן אנחנו רואים בבנק כבעל מידע. ההתממשקות וקבלת המידע וניתוח המידע היא חלק משמעותי, שוב, שבו המערכת הבנקאית היא משמעותית. גם ההחזרים למלווים, כפי שאמרתי, שקיפות, אתם רוצים לראות בחשבון הבנק שלכם, כמו באתר שלנו, והנאמן שלנו, אלטשולר שחם, רוצה לבדוק שכל דבר שאנחנו מדווחים עליו באתר, אכן גם קורה בחשבון הבנק, וכמובן הבדיקות הן יומיות, שאנחנו עושים הכל כמו שצריך. מעבר לזה, יש בעיה של תחרות וניגוד עניינים. העולם הפיתופי מהווה איום אסטרטגי על עולם הבנקאות המסורתית, זה די ברור. רואים בנו מתחרים ולא כל כך אוהבים אותנו, זה די ברור. אבל כאשר ספק התשומות העיקרי שלי, שהוא הבנק, הוא גם המתחרה העיקרי, האינקמבנט, זה החזק, המקומי, שאינו רוצה בפיתוח התחרות הזו, אז יש לנו בעיה, ולזה אני אחזור כשאני אגיע לנושא של הרגולציה. רק זמני קצר, אז אני אעשה את זה מאוד מהר. בכל זאת אנחנו בפינטק, אז כמה מילים על הטכנולוגיה שמשמשת אותנו. מעבר לפיתוח עצמי, אנחנו גם נסמכים על עבודה עם חברות אחרות, ואמרו פה לפניי ואמרו יפה, הרוב הגדול של הפינטק הוא פיתוח מוצרים שעוזרים לעולם הבנקאות, או יותר כללי, לעולם העברת הכספים ועולם ניהול הכספים, לתפקד. סינון הלווים, טכנולוגיה עוזרת לנו, אנחנו מאוד מאמינים בסינון אישי, קרי, יש אנליסטים, בני אדם שעוברים על כל דבר, אבל סינון ראשוני, העלאת בעיות וכולי, הכל בעזרת טכנולוגיה. אף הלוואה לא תינתן רק על סמך טכנולוגיה, אבל היא בהחלט מפשטת עניינים. השקיפות למלווים, כל מלווה רוצה לראות בכל רגע, לא רק כמה כסף, אלא אצל מי נמצא הכסף, וכאמור מדובר במאות לווים שונים, הוא רוצה לראות באיזה סקטור הם, כמה זמן נשאר על הלוואה, הכל בעזרת טכנולוגיה. הפיזור הזה הוא לא פשוט, כל חודש יש לנו החזרים, כל חודש מתפזר מחדש, מדובר בהמון המון המון תנועות, שבכל רגע אנחנו צריכים לפקח עליהן ולהיות מסוגלים להנזיל אותם במגרה הצורך. מבחינת רגולציה, בתור בכל זאת אני מרצה למשפטים, אז זה עולם שאני חי בו וגם הייתי מעורב ברגולציה הספציפית כאן, יש שאלה משמעותית של מה זה אומר להיות מתווך אשראי בישראל, אז היה תיקון לחקיקה שייכנס לתוקף בראשון לפברואר, החוק עצמו התקבל כבר לפני מספר חודשים, הפיקוח הוא של רשות שוק ההון, יש עולם שלם של רגולציה שאנחנו צריכים לעמוד בה, לא ניכנס לפרטים כרגע, אבל אני רק רוצה להדגיש, יש שאלות שהשוק הפרטי היה רוצה אולי פתרונות אחרים. אנחנו לצורך העניין נכנסנו לדבר הזה מתוך אמונה שאנחנו צריכים להיות שקופים לחלוטין. כל מלווה יודע כל לווה מיהו. אתה רוצה להרים טלפון ללווה לבדוק שבאמת מה שאני מספר לך נכון, והוא קיבל את הכסף שאני אמרתי לך שהעברתי, הרי הרשימה תסתכל, תתקשר. המחוקק בחר אחרת. המחוקק בעצם אמר, לא, אני רוצה שהעולמות האלה יהיו אנונימיים. כמובן זה שקוף לרשות שוק ההון, הם רואים את כל מה שאנחנו יודעים. אבל העברת המידע ללקוח הסופי היא כבר לא בחירה שלנו. המחוקק אמר, לא, תשמרו רשת אנונימית. אתם יכולים להגיד כמה לווים, באיזה סקטורים, אבל בלי שמות. שזו בחירה. אני לא בטוח שהיא הנכונה, אבל היא לגיטימית, אני מבין אותה. אצלנו אין אפשרות למלווה לבחור בין לווים שונים. אנחנו מאוד מאמינים בפיזור, ואנחנו לא רוצים שאדם ישים את כל כספו במקום אחד או שניים או שלושה, ולכן מי ששם את הכסף זה מתפזר אוטומטית בין כל הלווים שאצלם יש חשבונות פתוחים, וזה ממשיך ומתפזר עם הזמן, למאות, ואני מקווה אלפי לווים בהמשך. זה לא מובן מאליו, יש פלטפורמות אחרות בארץ ובעולם שנותנות לכל אחד אפשרות בחירה. שוב, זה שיקול אסטרטגי. אפשר לומר כך, אפשר לומר אחרת, עולם ה-P2P מאפשר את שניהם. והשאלה של היקף הפיזור. כפי שאמרתי, אצלנו הפיזור הוא מקסימלי, אחרים חושבים שעדיף לתת איזשהו שיקול של מעורבות או בחירה. כמובן זה שיקול לגיטימי בעיניי, מוטעה בעיניי, אבל זה כמובן סובייקטיבי שלי. ויש לא מעט, עולם החקיקה סביב זה, עולם הרגולציה, הוא מאוד מאוד כבד, צריך להכיר את כולו. לא רק חוק הפיקוח על שירותים פיננסיים. השאלה המרכזית, האם P2P יכול להיות אלטרנטיבה לבנקים? הלחץ בציבורי, כעס על בנקים, מה שנאמר בכנסת בנושא הזה הוא מאוד משמעותי. אישית אני חושב שיש פה מעט הפרזה. בנקים הם לא הגוף הרע בסיפור הזה, בנקים עושים עבודה משמעותית וחשובה. מה שכן, בנקים היום הם one stop shop.
בהמשך למה שנאמר קודם. ומה שפינטק באופן כללי ו-P2P באופן ספציפי יכולים לעשות, זה לקחת ולבזר את הפעילות הזו ולהגיד, יש מקטעים, כמו למשל חסכונות ומתן אשראי, שלא חייב דרך בנק, אפשר דרך בנק, אבל אפשר גם אחרת, וזה מה שאנחנו עושים. אני מאוד מאמין בגיוון בעולם המוסדי. אנחנו לא באנו להחליף, כמו שבאנו, אני מקווה לשפר, לתת עוד אופציות, לייצר טיפה תחרות. ובכל זאת, שתי מילים על BTB, לפני שאני מסיים. הפעילות הפורמלית, אנחנו כבר שבע וחצי שנים, אני חושב אני מעורב בדבר הזה, 4 שנים על פני השטח שכבר התחלנו לעבוד אחרי ההקמה, מעל 140 מיליון שח כבר ניתנו כהלוואות, מדובר על מאות לווים, אלפי מלווים, 100% הצלחה מדי חודש בחודשו ב4 שנות פעילות, אף מלווה לא פספס אף תשלום בכל אחד מהחודשים שהיו מושקעים, וזה בגלל גם המנגנונים שלנו, גם הטכנולוגיה שאנחנו עובדים איתה, אני מקווה העבודה הקשה שאנחנו שמים בפנים לא מעט, אבל גם היכולת שלנו לצפות מראש את הבעיות שעולות ולתת פתרון לפני. וזה משהו שהוא לא מובן מאליו, הוא דורש הרבה מאוד השקעה, גם בסינון ובאנליזה, גם בכל שאר המנגנונים שדיברתי עליהם. כמובן, הזמן קצר, אז אני רק אסיים עם מספר ציורים. זו צמיחה שלנו החודשית במתן הלוואות. אני אדגיש, זה לא צמיחת הפלטפורמה. אלא מה שאנחנו רואים פה זה מספר או סכום ההלוואות שניתנו מדי חודש בחודשו, אז הצמיחה היא כמה הלוואות ניתנו מדי חודש לאורך משהו כמו 48 חודשים האחרונים, לא יודע אם אתם רואים את המספרים, אבל הולכים ועולים, נכון להיום מדובר בכ-10 מיליון שקלים נוספים של הלוואות חדשות כל חודש בחודשו, והמספר הזה רק הולך וגדל, אני מקווה שגם ימשיך. כשמשווים להשקעות אלטרנטיביות, שבכל זאת אנשים רוצים להגיד, מה אני מרוויח מזה, אז ביחס לנדלן לסחירות, ביחס לתל אביב 35, אנחנו רואים פה כל הזמן נצועת BTB, ביחס למדד האלטרנטיבי, ביחס לטלבונד, בסופו של דבר אנחנו הלוואות לעסקים. זה מעין אגח, אמנם לעסקים קטנים, אמנם לא דרך הבורסה, אבל זה עולם ההשוואה האמיתי שלנו מבחינת סולידיות ההשקעה, ההבדל הוא משמעותי, וכמובן קופות הגמל שהן מנהלות הכספים הגדולות במדינתנו וטובות, אבל עדיין בעולמות של תשואה, אני חושב שאנחנו מבטיחים לפחות כמו אם לא משמעותית יותר, אני מקווה שנוכל גם להמשיך ולעשות את זה, ואני מקווה שיהיה לנו המשך יום מעניין וטוב. תודה רבה.